שח מיידי הוא חייב לנופה של להפתיק דרכו של מועד הפעולה והקולנוע. איזה כיף לי, יש לי מחר בר מצווה, חוגגים לי. עולה לתורה, אחותי חזרה מדור אמריקה, קנתה לי חוצה, שטאוס אחרי חצי שנה של נטישה. בכל מקרה, היא קנתה לי דמות, זו פחות דמות, אבל בכל זאת זה נראה לי מאוד יפה, ובא לי לזכור אותה. מדברים פה על הטייס סטורם טרופר פיילט, מתוך הסרט מלחמת הכוכבים, The Force Awakened. זה מסוג הדמויות האלה, אין להן ממש יכולות תנועה או פירוט מדהים וכל זה. עדיין נחמדות וכיפיות לשחק איתן. ויש כאן גם את קיילו רן, את פין ואת הסטורם טרופר הרגיל. מאחור רואים אותו שוב, בואו נפתח את זה. אוקיי, זה היה קשה, כואב ומלא בייסורים. אבל אחרי מאבק קשה מלא בלייזרים וחייטופול. נדחוף את זה לפה. וזה, בכל מקרה, להלן הטייס של האימפריה מחוץ לאריזה. ואני חייב להגיד, הוא יפה מאוד, הוא נראה מאוד טוב. אין טעם מדבר, הוא הטייס מהסרט החדש של מלחמת הכוכבים. ובוא נעבור עליו. קודם כל הקסדה היא קסדה די חדשה, היא משולבת עם משהו קצת. יש כאן את הדבר הזה, זה נראה לי כזה מגן כזה שהם שמים על העיניים, אם אתם יודעים. ובתגובות יש להם כאן את השחור. הכל כאן בעיקרון זה לא סתם שחור, זה גם קצת גלוסי כזה, קצת, לא ממש. יש לו כאן צביעה כסופה מאוד יפה על הזה. יש לו כאן את הרצועת הגומי הזאת שבעצם מתחברת כמו לטייסים אמיתיים. פרפול החזה שהוא מאוד מאוד יפה. יש כאן כל מיני כפתורים, חולים, לבנים, אפורים. צביעה מאוד יפה. יש לו כאן את הסמל של המסדר הראשון. מהצדדים, הכל כאן חליפה שחורה. יש כאן כל מיני כימותים, זה לא דברים חלקים פה, זה שמש... מה שיפה, יש פה חגורה כזאת, נקיסים כאלה פה, כל מיני רצועות כאלה שמחוברות, כמו לטייסים אמיתיים ומגפיים כאלה. באמת יכולות תנועה לדמות הזאת, היא יכולה לסובב את הראש, אפשר להוציא לה את הדבר הזה, והיא יכולה להרים את הראש יפה למעלה, לראות אם משהו נופל עליה. למטה, לתל הצדדים. מחבר את זה, הידיים מסתובבות, הן לא יוצאות החוצה, אבל הידיים מסתובבות, זה מאוד יפה. הרגל הולכת קדימה ואחורה, ממש אחורה.
עושה כזה מופע בידור. בכל מקרה, פעם אלה היו דמויות שבעצם, כמו אצל הקלון טרופר שיש לי פה, שהאקדח לבוק לא היה פה, הוא קיבל אקדח, שהוא בעיקרון האקדח מהסרט, אבל זה קצת לא נראה מתאים, כי אלה היו יותר של החיילים הרגיל. נראה אלה שיצרו אותו, אמרו, בונה, יש דמות, נחזור על אותו דבר, נחסוך כסף, הידד, איך. בכל מקרה הייתי מעדיף, יש לו אקדח משלו בסרט, אבל נזרום, זה די עם צבי היפה, זה לבן, עם שחור, ויש לו גם, אתם רואים, מקום להחזיק אותו ביד, והנה הוא עם הרובה הלא מתאים. אז פה, שאולי זה מתאים ליד השנייה בעצם. נראה לי אולי זה מתאים יותר ליד הקודמת. בסדר, יש לו את זה ביד, זה יושב לו על היד יפה, זה לא נופל, והוא יכול לראות בכם. בסדר, זאת דמות היא ממש ענקית, היא בגובה כמעט 12 אינץ' כמו הקלון טרופר שיש לי. בכל מקרה זאת דמות יפה, לא רע בכלל. זאת דמות היא יותר מתאימה למשחק, היא לא ממש מתאימה לאספנים, אין לה יותר מדי יכולות תנועה והיא די מאוד מוגבלת. ועדיין נורא מתאימה למשחק לילדים שכזה רוצים שיהיה להם צבא מרושע של חיילי אימפריה שילחמו עד המוות. מקווה שנהנתם מהמופע של לאב טינקי, תרשמו לערוץ, ביי! ביי!